איי איי איי, בנקים, לא מה שחשבתם. נכון שאתם בטוחים שכשאתם מפקידים כסף לבנק הוא בטוח? אז תנו לי לספר לכם סיפור, כי אני חושב שאתם לא מבינים שבבנקים עובדים בני אדם. סיפור רק מאתמול, משהו שקרה, וכדאי שתבדקו אותו גם אתם, אחרת אתם הולכים לאבד הרבה מאוד כסף. אחד, קודם כל, ספק שלי כנראה בטעות קיבל צ'ק שהוא לא היה צריך לקבל, הצ'ק הזה לא היה חתום. עליתי על זה שהוא לא היה חתום בכלל, כי הוא לא הופיע אצלי בתזרים. לי יש סיסטם מאוד ברור בעסק. ההנהלת חשבונות מכינה את הצ'קים, מביאה לי את זה ביחד עם החשבונית, אני בודק, מכין את התאריך, חותם, מזין את זה לתזרים מזומנים, ואז אחר כך כשהצ'ק יורד בבנק אני בשליטה ואני גם רואה מה ההוצאות, מה ההכנסות, מה הספקים, גדלו, לא גדלו ומה קורה. מאחר וזה לא הופיע לי בתזרים, נכנסתי לצילום הצ'ק בתוכנת התזרים שלי ואני רואה, אופ, איזה קטע. זה צ'ק שהוא בכלל לא חתום בחתימתי, רק חותמת חברה שמגיעה ביחד עם הדפסת הצ'קים, והבנק כיבד אותו. איך יכול להיות שהוא כיבד אותו? כמו שהבנק עושה דברים אחרים, פשוט בטעות. ואז נעבור, שהמשכתי לעבור ככה לתזרים מזומנים, ואז אני פוגש משהו מעניין נוסף. יש לקוח שביקש להפסיק ייעוץ, ומאחר ואנחנו לא מחזיקים אף אחד בכוח, אמרנו בוא נוציא לו את הצ'קים מהתזרים מזומנים. הוצאנו את הצ'קים מההפקדה בבנק, ואופס, אני רואה שהצ'ק האחרון שכן היה אמור להיפדות, גם לא נפדע. למה? כי הנציג שאמרתי לו, תוציא בבקשה את סדרת הצ'קים של א' נגיד, הוא הוציא את הסדרה של הצ'קים, אבל הוא פשוט לא טרח לקרוא עד הסוף שכתוב למעט הצ'ק של 31 לדצמבר, כי זה צריך להיפדות רק את שלושת הצ'קים הנותרים. אז מה שקורה, הנציג הזה שהיה מאוד חרוץ, ואתם יודעים מה יותר גרוע מעובד טיפש, זה טיפש חרוץ, הוא פשוט הוציא את כל סדרת הצ'קים, לא טרח שזה יופקד, ומן הסתם הצ'קים האלה מוחזרים ללקוח, בהנהלת חשבונות היו מקבלים, היו יודעים שזה צ'קים ללקוח ומחזירים לו, מבלי לבדוק שיש פה צ'ק אחד שבעצם היה מאור להיפדות. גם זה גיליתי כי אני עובד עם תוכנה לניהול תזרים מזומנים. אמרתי, איפה הצ'ק של א' בתזרים? אני מסתכל, אני רואה שהוא לא נמצא. מה שכן אני רואה שגרו את כל הצ'קים שלו מהתזרים העתידי, והבנתי את הטעות, מיד פניתי לבנק, כמובן הם התנצלו ואמרו לי, רגע, כבר אתה תראה את זה בחשבון, הצ'קים עוד אצלנו, אני נפקיד לך אותו עכשיו. אבל מה קורה אם לא הייתי עולה על זה? שתי טעויות מאוד תמימות, מאוד פשוטות, שיכולות לעלות אלפי, עשרות אלפי או מאות שקלים, מה זה משנה כמה? תחשבו כמה קשה אתם עובדים בשביל הכסף הזה. תחשבו איך פקיד בבנק, שבהסך רגע, כי היה לו צלצול בטלפון, כי היה לו וואטסאפ שהוא הסתכל, כי פתאום מישהו הזמין אותו להפסקת סיגריה, טעה בהקלדה. כבר קראו לי טעויות כאלה בעבר, סיפרתי לכם עליהם בשיעורים קודמים, אבל אתם חושבים שכאילו אם הפקדתם כסף בבנק, זהו, הוא בטוח, הכל בסדר, הוא יגיע אליכם. אז זהו שלא נתתי לכם שתי טעויות רק מאתמול, ואם אתם רוצים להימנע מדברים כאלה, גם על זה אני הולך לדבר בכנס ביום שישי, 26 נכסים ארגוניים, מה היסודות שאתה חייב להכניס פנימה, אחד מהם זה איך לנהל נכון את הכספים שלך, זה שלא יהיה לך חור בדלי שיברח לך משם אלפי או עשרות אלפי שקלים, במקרה שני הצ'קים האלה לבד, אני מדבר איתכם על מעל 10,000 שקלים, בין אם זה הספק שירד שלא היה אמור לקבל, ואם לא חתמתי כנראה הוציאו לו צ'ק אחר במקום, או הלקוח שגרו צ'ק שהיה אמור כן להיפדות ויכל פוף ללכת ללקוח בלי בעצם להיפדות. חברים, אתם צריכים סיסטם בעסק שלכם, אתם רצים, עושים שיווק, מחירות ולא דואגים שיהיה סיסטם מסודר בעסק. 26 נכסים ארגונים, יום שישי, 7 בינואר, 9-1, 97 שקלים. אם אתם לא נרשמים, אתם פריירים. אין לי מילה אחרת להגיד. זה כנס פשוט שיפוצץ לכם את הראש במידע של מה אתם חייבים להכניס בעסק שלכם כדי שיהיה סדר. אני אהיה שם כי אני מעביר את זה, השאלה אם אתם תהיו שם. אנחנו נתראה בשיעור של מחר. ביי ביי.